כשמדברים על המונח טיהור אתני, או תטהיר ערכי בערבית, או ethnic cleansing באנגלית, כשמדברים על מונח שכזה כמונח יסודי בהבנת המדיניות הציונית ואחר כך המדיניות הישראלית כלפי האוכלוסייה המקומית או הילידית בארץ הזו, צריך להבין או להתחיל בשלוש נקודות בסיסיות שיעזרו, אני חושב, לקשור בין העבר להווה ולעתיד. הדבר הראשון שמאפיין פעולה של טיהור אתני, שבו קבוצה אחת מתעקשת להיפטר מקבוצה אחרת, האמצעים משתנים במשך הזמן, היכולת לעשות את זה משתנה במשך הזמן, אבל לא הדחף לעשות את זה. הדחף לעשות את זה נשאר בסיסי, הדחף לטהר, לסלק, להיפטר מהאוכלוסייה הילידית. כאשר מדברים על טיהור אתני, ההיסטוריה לפחות עד עכשיו מלמדת אותנו ששום טיהור אתני לא נגמר מעצמו. זה דבר ראשון. טיהור אתני לא מגיע לאיזו עייפות היסטורית, ואז הוא נעלם, כי המטהרים עייפים, או המטוהרים מחליטים ללכת הביתה. טיהור אתני ממשיך כל עוד אין כוח שמפסיק אותו. זה דבר ראשון. דבר שני, טיהור אתני אין לו באמת היסטוריה והווה. האירוע המכונן של טיהור אתני, במקרה שלנו, הנכבה של 1948, לא נגמרת כאשר מלחמת 48 נגמרת. מי שגר ביפו בוודאי לא צריך ממני ניתוח עמוק למה הנכבה היא מתמשכת. אבל זה נכון לגבי כל מקום אחר שבו היה טיהור אתני. אין לו היסטוריה, הוא רגע היסטורי. הוא נגמר כשהוא נגמר. כמו כשהאימפריה הרומית נופלת, אז אין יותר אימפריה רומית. אבל כל עוד היא מתקיימת, אפילו מפרפרת, גוססת, כך גם הטיהור האתני ממשיך. והדבר השלישי, כל עוד הדחף קיים, אז תמיד מוצאים את האמצעים להתגבר על הנסיבות. ואני אנסה לתאר את זה בסקירה ההיסטורית שלי. זאת אומרת, הנסיבות משתנות, הרצון לטהר את השטח נשאר, אבל הנסיבות מחייבות אמצעים שונים, כללי משחק אחרים. 1882 לא דומה ל-2014, ולא אותו דבר. באיזשהו מקום הכל התחיל פה ביפו, לא בגלל אלנבי רק. לפה הגיעו, כמו שאתם יודעים, בעיקר אנשי העלייה השנייה, בין 1905 בערך ל-1914. המקום הראשון שהם הכירו בפלסטין הייתה יפו. הם באו קודם לאלכסנדריה עם אונייה גדולה, רובם לקחו אונייה קטנה יותר ליפו, וביפו חיכו להם סירות שהורידו את המתיישבים, המתנחלים, הציונים הראשונים המשמעותיים אל אדמת הארץ. למה אני אומר הראשונים המשמעותיים? כי הייתה עלייה הראשונה, אבל היא הייתה עלייה קולוניאליסטית רגילה, שאם לא הייתה עלייה השנייה, היא הייתה נגמרת כמו כל העליות הקולוניאליות ברחבי העולם הערבי. הם היו חוזרים הביתה, wherever home was. כן? העלייה השנייה הייתה כמובן סיפור אחר לגמרי. 20,000 יהודים ממזרח ומרכז אירופה, שבנו לעצמם סיפור שהארץ הזו היא הארץ שלהם, עוד לפני שהם ראו אותה, לפני שהם בכלל ידעו איפה היא, ופעם ראשונה רובם ראו אותה מהסירה הקטנה שלקחה אותה מהאונייה ביפו לנמל ביפו. החבר'ה האלה, לשמחתי כהיסטוריון, כתבו בלי סוף. הם כתבו יומנים, ושום דבר לא חמק מהם. הם היו אובססיביים עם הכתיבה שלהם. כל עקיצה של יתוש, כל קוץ שנתקע להם בתחת, כל דבר מופיע ביומן. כולל התחושות הראשונות שהם רואים בעצם את הפלסטיני הראשון, שזה ילד בדרך כלל, בן 12-14, שעוזר להם לרדת מהאונייה.
והם בהלם, לפי לפחות מה שהם כותבים. הם בהלם. הם בהלם משולש, לא כפול, משולש. א', לא אמרו להם שיש אנשים זרים פה, שמדברים שפה שהם לא מבינים. אחד מהם תיאר אותה שפה גרונית ומכוערת, כאילו שהיידיש הייתה איזה שירה צרפתית. הם נבהלו, הם כותבים שהם מאוד נבהלו, כי הם שמעו מהחוף נשים צורחות, מייללות. אתם יודעים שאנשים פשוט לא יללו, אלא קראו בשמחה על שובם של הדייגים, או השייטים, בביטחה מן המסע לים. ביקשו מהם גם כסף, כי זה על הכסף להביא אנשים לחוף, אז הם אמרו גם שדדו אותנו. קיצור, חוויה מאוד לא נעימה בהתחלה. אבל בעיקר חוויה כמו שרבים מהם כתבו, ומי שמכם מתעניין בזה, יש ספר שנקרא ספר העלייה השנייה. אני בטוח שאפשר להשיג אותו עוד היום בהרבה מקומות. פשוט תסתכלו, בייחוד אנשי יפו, תסתכלו איך הם כותבים על המפגש הראשון שלהם עם פלסטין ביפו. אבל הדבר הבולט ביותר הוא הנוכרי, הזר. יש פה אנשים זרים. אנחנו כבר רואים את זה מהסירה. הם יורדים אל החוף, לא מעט מהם צריכים לעזר בעזרים האלה. אין להם כסף, זה לא... ה-20 אלף איש האלה לא היו אנשים עשירים במיוחד, לומר את זה בלשון המעטה. הם נזקקו למקום לישון בו, נזקקו לאוכל, אחר כך הם נזקקו למישהו שיעזור להם לנסוע, דרומה, מזרחה, צפונה. והפלסטינים ערכו אותם, כמו שהם ערכו כל מי שבא. ובלילה, תחת האששית, לא היה חשמל עוד, תחת האששית, הם כתבו ביומן, כשהם בתוך הבית של המערך, הם כתבו, הנוכרי הזה השתלט לנו על הארץ שהבטיחו לנו שהיא שלנו. הרשמים הראשונים האלה, הם של קבוצה מאוד מאוד חשובה. אין לנו את היומנים של כל 20 האלף שהגיעו בין 1905 ל-1914. אנחנו גם לא צריכים את הרשמים של כל 20 האלף, כי רובם נשברו, כמו שאתם יודעים, ועזבו. מי שנשאר זה גרעין קשה של 4,000-5,000 מתיישבים יהודים, שפיתחו את התפיסה הבסיסית הציונית כלפי האוכלוסייה שחיה פה, כלפי הזהות של הארץ הזאת, והתפיסה הזו לא השתנתה לדעתי עד 2014. ובבסיס של התפיסה הזו הייתה ההנחה שבמקרה הטוב מדובר פה באורחים לרגע, כמו שהרצל כתב ביומן שלו, מדובר פה באורחים לרגע שבאים מעולם של בדואים, של נוודים, ובסך הכל לא יהיה קשה לשכנע אותם לזוז הלאה, אם צריך, לסוריה, ללבנון או לעיראק, או במקרה הגרוע יותר, כשהנסיבות יתאימו, יהיה צריך להיפטר מהם. אחד מהאנשים האלה היה דוד בן גוריון. הוא שנא את יפו שנאה עזה. זה פשוט מדהים. תקראו את דוד בן גוריון על יפו, ויזכיר לכם את אביגדור ליברמן ונצרת. זה פשוט מדהים. זה, הוא אומר, אני איכשהו רואה את, אותנו מסתדרים עם הפלאחים. אנחנו נסתדר עם הבדואים. זה כשהוא חשב שעוד יהיה אפשר לשכנע אותם לעזוב ברצון. אבל ביפו הוא אמר, יש אנשים משכילים, לאומנים, והלוואי ותטבע בים. הוא ראה ביפו את המכשול, אחד מהמכשולים העיקריים למימוש הרעיון הציוני בלבוש של מדינה יהודית דמוקרטית. לא במקרה בנו את תל אביב ליד יפו ולא ליד חיפה. זה לא היה רק עניין של איפה היה השטח שהיה אפשר לקנות, זה גם סיבות נוספות. היישוב היהודי, אחרי העלייה השנייה, כמו שאתם יודעים, לא עסק
באופן אינטנסיבי בנושא של מה יהיה עתיד האוכלוסייה הילידית, האוכלוסייה הפלסטינית. הם היו יותר עסוקים אחרי שהם כבר הגיעו, כבר בנו את המושבות הראשונות, הקיבוצים הראשונים, התחילו להתמקם בשכונות משלהם, בערים. הם התעסקו יותר בבנייה של מדינה בדרך, בהשגת לגיטימציה בינלאומית, בניית כוח צבאי, אבל פחות או יותר באמצע שנות ה-30, מסיבות שאתם בוודאי כולכם יודעים, שקשורות להתרחשויות באירופה מצד אחד, הדחף להציל יהודים ממרכז, ממזרח ואחר כך מערב אירופה מצד אחד, ההתבססות של היישוב פה בשנות ה-30, הוא הגיע כבר להיות שליש מתושבי הארץ, והנהגה מאוד ברורה של בן גוריון, שלא הייתה ברורה לפני שנות ה-30. אדם עם חזון מאוד ברור בכל מה שקשור לטיהור אתני. ללא ספק אחד מהמתארים האתניים הגדולים של המאה ה-20. מבחינת הזמן שהוא הקדיש לכך, מבחינת התכנון, ולצערי גם מבחינת ההצלחה בביצוע. בשנות ה-30, בן גוריון מתחיל להוציא החוצה את מה שכבר יש לו בראש בשנות ה-20. מכתב ידוע לבן שלו, הוא כבר כותב בצורה מפורשת על הצורך לגרש את הערבים אם רוצים להקים מדינה ליהודים. אחר כך הוא אומר את זה בדרכים שונות, לקהלים שונים, אבל הוא מאוד קונסיסטנטי, הוא מאוד עקבי, הוא מאוד עקבי. מ-1937 אין שניות במחשבה של בן גוריון על מה יהיה עתיד התושבים בארץ הזאת. וההזדמנות נקלט לדרכו, וגם נקראת בדרכו ובדרכה של התנועה הציונית, כמובן כאשר המנדט הבריטי מגיע לסיומו. כאשר הבריטים מחליטים לעזוב, כאשר האום נותן לגיטימציה למדינה יהודית, לא במפה שבן גוריון שמח עליה, הוא לא התכוון להסתפק במחצית מהארץ, הוא לא התכוון שתהיה מדינה יהודית שכמעט תהיה באחוז דומה של יהודים וערבים, כמו שהחלטת החלוקה קבעה, הוא בוודאי לא התכוון שחלק מהארץ תהיה מדינה ערבית, אבל הוא היה פרגמטי וריאליסט, הוא הבין שבנסיבות של נובמבר 47, שזה השנה שבה החלטת החלוקה מתקבלת, הוא יכול להרשות לעצמו לקבל את האחוז שהאום מציע לו, וכביכול את התנאים שהאום מציע לריבונות היהודית בארץ. הוא ידע מראש, כמו שכל מנהיג ציוני ידע, שאין סיכוי בעולם שהמנהיגות הפלסטינית תקבל את התוכנית הזו. כך שהם קיבלו, זה נזכיר לכם פרקים אחרים בהיסטוריה של הפתרונות של הסכסוך, קיבלו את ההחלטה מתוך ידיעה שהצד הפלסטיני והערבי לא מקבל אותה, ולכן בעצם ההחלטה לא מחייבת. אז זה עמד כבר ידידנו המנוח שמחה פלפן, שכדאי להזכיר אותו, אולי ההיסטוריון הראשון האמיץ שנשכח קצת מהתודעה שלנו, אולי בגלל שהוא היה איש מפם, אבל שמחה פלפן בהחלט היה ההיסטוריון הראשון ששם לב לקשר הזה בין היכולת שלך לבוא ולהגיד, אני מקבל החלטה שאני יודע שהצד השני לא מקבל אותה, ולכן אני יכול לעשות עם ההחלטה הזו מה שאני רוצה. הרי אפילו אם אני אקבל נקודה אחת מתוך 10 הנקודות, אני כבר יותר טוב מהצד השני, כי הוא שלל את כל 10 הנקודות. אז אני לא מקבל את המפה, הוא אמר. אי אפשר להקים מדינה עם המפה הזו. אני לא מקבל את הרעיון שבמדינה שאני אקים, מחצית מהתושבים יהיו ערבים, כן? ואת שני הדברים האלה אני לא מקבל. אגב, זה הוא אומר בצורה מאוד ברורה. בהרצאות שלו, בנאומים שלו, בפגישות שלו. והוא קובע בצורה די ברורה, עד מאי 48, עד מאי 48, שאם רוצים מדינה יהודית ברת קיימה, היא צריכה לשלוט על 80% מהשטח. זה ישראל היום, בלי הגדה המערבית ורצועת עזה. בן גוריון נותן לאום מפה, שאתם יכולים למצוא אותה באטלס קרטה, נותן לאום מפה כבר ב-46, לא ב-48, שמראה שמדינה יהודית צריכה להיות מדינת ישראל היום, בלי רצועת עזה והגדה המערבית. זה ב-1946, לא ב-1967. מדוע הוא ויתר על הגדה המערבית?
כי הוא חשב לתת אותה למלך עבדאללה מירדן בתמורה לכך שהממלכה ההשמית שהיה לה את הצבא הערבי היחידי הרציני אז לא תשתתף באופן פעיל במלחמה. זה היה הסכם שכתב עליו כבר ישראל בר ואחר כך ידידי אבי שליים וגם אני ואחרים כתבו על ההבנות בין הממלכה העבר ירדנית אחר כך ירדן למדינה יהודית. מדהים כמובן איך מדינת ישראל הצליחה במשך 65 שנה להציג את הפעולה הזו כפעולת מגננה, כפעולה של הגנה עצמית, בהתחלה עם איזשהו מיתוס שבצורה מדהימה עבד שהפלסטינים עזבו מרצון. נדמה לי שעדיין בספר לימוד שראיתי לאחרונה כתוב שהפלסטינים ברחו מרצון. זאת אומרת, מין אוכלוסייה שאוהבת לרוץ מרתון, עוזבת איזה יום אחד, לוקח את זה, ברחו מרצון. ואחר כך, כשהמיתוס הזה לא עבד, בעקבות עבודה של היסטוריונים כמוני והיסטוריונים פלסטינים, כשההיסטוריה החדשה הישראלית התחברה להיסטוריוגרפיה הפלסטינית, כבר הפסיקו לדבר על כך שהפלסטינים ברחו מרצונם, ואז התחלף המיתוס שברחו מחדש עם מיתוס שבני מוריס מפתח אותו לאחרונה, אני מקווה לא בצורה מוצלחת, אבל בוודאי בצורה מאוד אינטנסיבית, הגיע להם. זה המיתוס של הגיע להם. זאת אומרת, זה נכון, הם לא ברחו, גירשנו אותם, לא גירשנו את כולם, זו הייתה טעות היסטורית, הוא אומר. כן, נכון? אבל הגירוש, זה לא יכול להיות, הוא קובע, זה תיאור אתני, אבל זה לא פשע, משום שזה תיאור אתני כנגד מישהו שרצה לטהר אותך. ולכן, בספרו האחרון, הוא קורא למלחמה של הפלסטינים, ג'יהאד. זה כדי להתחבר לעולם האסוציאציות של אבן לאדן, 11 בספטמבר וכו'. המאבק הזה על המיתוס ימשיך, זאת אומרת, ישראל הליברלית, עוד יש כזאת, אני חושב שרובה נעלמה, אם אתם מכירים ישראלים ליברליים, תשברו עליהם, הם אוכלוסייה נכחדת, אני חושב ששמורת הטבע, שמורות הטבע צריכות לטפל בהם, הם לגמרי נעלמו, אז כדאי לטפח אותם אם אתם רואים אותם, אבל ישראל הליברלית לא הרגישה טוב עם התיאור האתני, ולכן היא הייתה צריכה לפתח לאורך השנים מיתוסים. תחילה המיתוס זה לא תיאור אתני כי הם ברחו, אחר כך מיתוס, אנחנו גירשנו אותם, אבל זה היה פעולה של הגנה עצמית. ב-1967, כשמסתכלים על 1948 מהזווית של 1967, אתה רואה שהתיאור האתני היה כמעט מושלם, אבל הוא השאיר את האוכלוסייה שישראל קראה לה ערביי ישראל. אי אפשר היה להמשיך לטהר אותה אתנית למרות שניסו בין 48 ל-67, אז שמו אותה תחת שלטון של ממשל צבאי קשה. ממשל צבאי ותיאור אתני אגב גם בכל המקרים ההיסטוריים שאנחנו מכירים הולכים ביחד. אם אתה לא יכול לגרש, אז אתה עושה ההפך מגירוש. אתה אוסר אנשים במקום שבו הם חיים. כי הדבר הכי חשוב הרי, אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית מעורבת. אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית שיש לה זכויות כמו לאוכלוסייה שלך, ולכן הטוב ביותר זה לגרש, אופציה מספר 2 זה להכניס למעצר, למאסר, לכלוא אותך. ב-1967 התאבון, וזה כשרואים את זה מהזווית של 1967, אפשר לבוא ולומר, הישראלים באופן אבסורדי, ב-67 פתרו את הבעיה הדמוגרפית, אבל נשאר להם הדחף הגיאוגרפי. זאת אומרת, ה-80% של פלסטין נראו לא מספיקים, ההזדמנות נקראתה ב-1967, ותמיד כמו שקורה בפלסטין, כשאתה כובש עוד שטח, אתה גם כובש עוד אנשים. מה לעשות? זה ארץ קטנה, ואנשים יושבים בה כמעט בכל מקום. אז ב-1967, אחרי שהתנועה הציונית הצליחה לגרש כמעט מיליון פלסטינים, היא שוב בלעה 1.5 מיליון פלסטינים, שלימים כמובן עשו 3.5 מיליון. המסמכים היום, שהארכיון הישראלי עדיין לזכותו יאמר פותח עבורנו, מגלים שב-1967 הממשלה, 13,
הישראלית, הממשלה הכי קונצנזואלית שהייתה בישראל. לא היה גוף פוליטי שלא היה מיוצג בממשלה ה-13. לא זוכר אם מישהו היה בכלל באופוזיציה. גם החרדים היו בתוכו. מקי. איך אני יכול לשכח? רקח עוד לא הייתה. רקח הייתה, כן, לא הציעו לתיק. אבל חוץ מרקח, אני חושב שכולם היו בממשלה. לא ברור, בשביל מה היה צריך כנסת אז. והממשלה הזו, הדיונים שלה פתוחים לחוקרים האלה. ויש שם דיון רציני מאוד בשאלה, למה שלא נעשה ב-67 מה שעשינו ב-48? הרי את השטח אנחנו רוצים. את נהר הירדן כגבול ביטחון אנחנו רוצים. לחזור לחברון ובית לחם ושכם אנחנו רוצים. מה לעשות עם הפלסטינים? כל הגנרלים שהשתתפו בתיאור האתני ב-48 והיו שרים בממשלה ב-67, יגאל אלון, משה דיין, משה כרמל, וזה רק חלק מהחבר'ה, אמרו לגרש. כנראה כשאתה מגרש פעם אחת, לגרש פעם שנייה זה כבר יותר קל. כמו צניחה או להרוג. ויש דיון קשה מאוד שלוי אשכול בעצם חוסם את המימוש שלו. הוא אומר, זה, אי אפשר לעשות את זה. אין מלחמה, זה לא כמו ב-48. יש טלוויזיה, זה לא כמו ב-48. זה פליטים כבר פעם שנייה, לא ברור איך הם יגיבו. הצבא שלנו, אני לא יודע אם הוא יוכל לעשות את זה, ואז יורדים מזה. יורדים מזה, אבל לא מיד יורדים מזה. ואז מגיע הפרק שבו אתה אומר, איך עושים טיהור אתני באמצעים אחרים? אתה בונה את בית הכלא הגדול ביותר בעולם, שנקרא הגדה המערבית, ויש בית כלא אחד לידו שנקרא עזה, ואתה בונה שני מודלים, מודל אחד, אתה אומר, הם מתנהגים יפה בכלא הזה, אז הוא כלא פתוח, אפשר אפילו לעבוד בישראל, בתנאי שאתה מוותר על האזרחות שלך, מוותר על הזכויות הבסיסיות שלך, ואז אני פתרתי את הבעיה הדמוגרפית בלי טיהור אתני. מי שמסבך את התמונה זה תנועת המתנחלים המשיחית, מפני שהיא מתיישבת בלב האוכלוסייה הפלסטינית, מה שמפאי ותנועת העבודה לא רצו לעשות, כי אם אתה מקים בתי כלא, אתה לא רוצה שהסוהרים יחיו יחד עם האסירים באותו מקום. לכן אריאל שרון הוציא את המתנחלים מרצועת עזה, כדי שהוא יוכל להפוך את רצועת עזה לבית כלא שמור, שאפשר יהיה להפציץ אותו מתי שרוצים. התיאור האתני ממשיך במקומות שבהם מבחינה גיאוגרפית, מדינת ישראל אומרת, זה חייב להיות שטח יהודי. למשל, ירושלים הגדולה. מ-1967 עד היום, למעלה מ-300,000 פלסטינים גורשו מירושלים הגדולה. ירושלים הגדולה, כמו שאתם יודעים, זה מין אמבה כזו, היא כל הזמן גדלה, אם לא יזהרו בבגדד, היא עוד מעט תגיע אליהם לירושלים. היא כל הזמן גדלה, אם תסתכלו על מפות מוניציפליות, זה מה שנקרא Greater Jerusalem, אתם תראו ש... היא פשוט חותכת היום את הגדה המערבית לשניים. שטחים בבקעת הירדן ליד יריחו, בבקעת הירדן עצמה, הרוב הפלסטינים שגרו ברוב היהודי, לפעמים זה קטן, לפעמים זה גדול, אבל התיאור האתני הוא הופך להיות פרטני, הדרגתי, לא דרמטי, כמו ב-48, אבל יש כלל אחד בתיאור אתני, של מדינה כמו מדינת ישראל. הוא לא נח ליום אחד. לכן הוא ימשיך בנגב אחר כך, הוא ימשיך בגליל, הוא ימשיך ביפו, הוא ממשיך היום באקו, שם יש 20,000 איש שבסכנה של טיהור אתני מיידי, שאנחנו צריכים לחשוב ביחד מה עושים כדי למנוע את זה. הטיהור האתני הופך להיות ה-DNA של מדינת ישראל. הוא הופך להיות התשתית האידיאולוגית של מדינת ישראל. ושום הסכם שלום על שתי מדינות, ושום תהליך שלום על זה שבזבזנו עליו שעות וימים, לא רק אנחנו, גם המנהיגות הפלסטינית, גם הפוליטיקאים הפלסטינים במדינת ישראל שתמכו בהתלהבות ברעיון שתי המדינות ובתהליך אוסלו, כולנו בזבזנו זמן ואנרגיות על הליך שלא הוביל לשום מקום, אבל אפשר לטיהור האתני להישאר חלק מובנה של המציאות בצורה לגיטימית. ככל שיש יותר תהליך שלום, ככה הטיהור האתני הוא יותר לגיטימי בעיני העולם. כי ישראל הפרגמטית יותר, יכול להיות שאנחנו עכשיו עומדים בפני מנהיגות ישראלית שאפילו את זה לא מבינה,
אבל ישראל הפרגמטית תמיד הבינה שאתה יכול להכניס טיהור אתני בתוך תהליך שלום. למשל, אתה בא ואומר, אני אחלק את הגדה המערבית לשניים כי אני במחנה השלום. אני לא רוצה לשלוט בכל הגדה המערבית. אריה A, B ו-C. זה רעיון ישראלי של שלום, זה לא רעיון של מלחמה. זה חלק מהסכם השלום. אז באזורים א' וב' נקרא להם, או A ו-B, זה שטחים פלסטינים. זה שטחים פלסטינים. השטח C הוא שטח שצריך להיות בשליטת ישראל, הוא כמעט 50% מהגדה המערבית. זה השטח שבו מתבצע והתבצע עוד טיהור אתני. לא יהיה טיהור אתני משטחים A ו-B. יהיה טיהור אתני משטח C. יהיה טיהור אתני מהגליל. יהיה טיהור אתני מיפו. ויהיה טיהור אתני מהנגב או מהנכבה. כי אלה הם אזורים שבהם האיזון הזה בין השטח הגיאוגרפי לאיזון הדמוגרפי מפריע ליישום מוצלח של הרעיון הציוני לפי התפיסה הקונצנזואלית של המדינה היהודית. לא בשוליים הסהרוריים הימניים, אלא בתפיסה הבסיסית. אתה לא יכול שהפלסטינים בישראל או במה שהולכת להיות ישראל הגדולה יהיו מעל אחוז מסוים. אתה לא יכול שהם יחיו באזורים מסוימים. אתה לא יכול שהם יגיעו לעמדות כוח פוליטיות מסוימות. אתה יכול לכפות משטר של אפרטהייד, אפליה בתקציבים, אפליה בתנאי מגורים, אבל זה לא מספיק. אתה צריך תמיד תוכנית מגירה שאומרת, במקרה הכי גרוע אני אפנה אותה. ויש כל מיני דרכים לפנות אנשים, אנחנו רואים את זה בנצרת, ליד נצרת לילי. אתה לא חייב לפעמים לגרש, אני אומר, זה מעניין, זה שני צדדים שאתה מטבע. אתה יכול או לגרש את האנשים, או להכריח אותם לא לזוז מהמקום שבו הם גרים. כמו שישראל מסבירה לאמריקאים, שתושבים בגדה המערבית, לא צריכים, בניגוד היהודים, לא צריכים מרחב לחיות בו. הם אוהבים לגור בדיוק איפה שהבית. המתנחלים לא אוהבים לגור איפה שהבית. הם תמיד אוהבים, יש גם בריכה, ושיש עוד כמה דונמים ליד, ושבעיקר עם הרבה דשא ומים. זה פשוט, הם אמרו, הם אומרים לאמריקאים, זו תפיסה תרבותית אחרת של המרחב.